אני מרוצה, אז למה להחליף? שלום. שלום. מה נשמע? בסדר. אז אני יאנה, בת 28. אני חן, בת 35. אני מרים, ואני בשנות ה-20 המוקדמות מאוד שלי. אוי, איזה הפתעה, זה בדיוק פה על השולחן. קרם יום, קרם לילה. מבחינתי זה הפשן שאני עושה אותו אחת לשבוע, וכך אני נכנסת לתוך השבת יפה ומוארת במיוחד. ואני קמה בבוקר ושוטפת פנים, ובא לי להרגיש מטופחת ויפה ונקייה, והמוצרים של ריבה לגמרי עושים את העבודה. יש לי אור פנים די רגיל, הם טובים לי, מלאים בלחות, כלילים, נעימים. וואו, קרם יום, ברור, לוקחת אותו. האמת שיש פה גם את קרם לילה וליפטינג קרים, אני אשמח לקחת את שלושתם. יאללה. טוב, נו.